שלום. אתם לא מאמינים, פה באמצע המסלול שלנו פתאום יש קליטה סלולרית, מאוד הזוי. אנחנו באיזה גובה של כמה? 3,500 מטר לדעתי, בדרך לפסגה ב-4,000 מטר. ככה זה נראה האזור, האזור כבר שהוא מעל ה... האזור שהוא כבר מעל העצים. טוב, בוא נראה מה הולך להיות בפסגה. אין פה הרבה אוויר.